שלום חברים, כאן ג'לי בין. היום אנחנו נשחק בטרול פייס קווסט 13. אמנם זה הטרול פייס השביעי בסדרה חברים, אבל אל תשכחו שטרול פייס לא יודע לספור. מדובר פה בטרול פייס של מזל רע. בואו נתחיל. מה אתה צוחק עליי חתול מיהו? כמובן הוא חייב לצחוק עליי. אני שומע לי מוזיקה, יש לי כובע של 13 על הראש בווקמן. לא, אלוהים, חתול שחור ונפלתי לבור. יום יפה בגינה, אני קורא עיתון ובוגימן מעליי תוקף אותי עם סכין. Oh my god! מה הולך פה? אלוהים ישמור! לא! הוא רושם לי 13 על המצח בטוש אדום וצוחק צחוק נבזי. אלוהים ישמור! אלוהים ישמור! אוקיי. טוב חברים, יש לנו פה ארגז בעצם שקיבלתי מבורמזיה. כמובן יש פה את הדברים המגניבים האלה שמפוצצים. איזה כיף לפצץ את הבועות האלו חברים, איזה כיף. מכירים את הבועות האלה ששומרים על המוצר שהוא לא ייפגע, לא יסרט, לא יקבל מכות. אוקיי, רגע, מה הולך פה? מה, אולי רק ככה? כגדולי, רגע, מה זה הדבר הזה? אימאלה, אלוהים ישמור, מה זה פרדי קרוגר? בוודאי ששלחו לי מבורמזיה את המשלוח שלי, של משלוח של בשר אדם טרי, חברים. בשר אדם טרי. אוקיי, בואו נמשיך. מה זה היען המדליקה הזו? הפחדתי אותה כהוגן, חברים. הכניסה וטמנה את ראשה באדמה. הפסדנו, אוקיי, אז מה עושים? אולי היא תעשה משהו? שוב הפסדנו, חברים. מה הולך פה? בואו ננסה. רגע, מה זה? ישר ביעלומים, חברים. ישר ביעלומים. איזה כאבים. זה לפחות 3 שבועות אשפוז. הלאה, חברים. השלב הבא. אני קופץ לי בסבבה שלי. מה זה הדבר הזוי הזה? נפסלנו. איזה כיף לקפוץ לי עם המכשיר של... רגע, זה לא אמור להיכנס לפה? בדיוק חברים, איזה יופי, אני פותח לי פה בזה, יום עבודה רגיל במשרד, קודח לי וכמובן יפר חור באדמה ובולע אותי, לא מדהים. אוקיי, שלב הבא חברים, הגנב מבגדד. זו הגנב מבגדד, יש לו לובש עליו גרביון על הראש. בואו נראה, פורץ את המנעול. איזה יופי, האם ניצחנו? לא, הפסדנו. אוקיי, מה עוד אפשר לעשות? בוא נעלים לו את כל האוצרות. עכשיו נראה מי צוחק אחרון. הנה המנובל. ניצחנו חברים. הלאה, שלב הבא, שלב 5. בוא נשמע איזה מוזיקה. איזה מוזיקה חברים. האיש פה נהנה, הסקנה צועקת עלינו חברים. משתגעת ואני מצדיק אותה בצדק. זה מזעזע פשוט. אוקיי, אוקיי. זה נראה לי אמור ליפול על הראש שלנו. לא סקנה, תירגעי, הכל בסדר. מגניב, יאללה, תרמו לי כסף. קדימה, שימו את השקלים. שיר כזה לא שמעתם בחיים שלכם. על הראש שלי, על הראש שלי, חברים. איזה מנובלים. אוקיי. טוב, הופה, בואו נפוצץ את הבלונים. לא! נסכן שכמהו. אולי נשאיר... מה זה? הופה! איזה גז צחוק! אבל אני חייב לצחוק פה. מה עושים פה, אלוהים? לא! זה לא הגיוני, חברים. זה לא הגיוני הסיפור הזה. מה לזזל עושים פה? חייב להיות פה משהו עם הגז הזה. מה? What the hell is going on here, son? מה זה הדבר הזה? יש להם כל מיני שיטות, הטרולים האלו. מה עושים כאן? אני בזבזתי של 7,000 קליקים. מה הולך פה? נו. קאמון.
או, מה זה היה? איך עשינו את זה? ראיתם את זה שזה קפץ? אני ראיתי שמשהו התנפח שם וירד. אני פשוט צריך להחזיק את זה. כן חברים, להחזיק את זה. מה זה, אימאלה? זה טרול פייס המקורי חברים. אימאלה, הוא פציץ. רואים לשמור, נשאר ממני חתיכת בלון. איזה פחדים. הלאה, נקסט וואן. אימאלה. אין כמו לזרוק פסולת רדיו-אקטיבית לפח. מימיש במסכת אבך. יש פה ניירות, בקבוקים, מתכת. רגע, אולי זה אמור ליפול לי על הראש או משהו. מה הוא רוצה? מה עושים פה? אלוהים ישמור, איפה ההיגיון במשחקים האלה? אני עדיין... מה עשיתי? לא... אלוהים, יש פה בוודאי. כל השפרים זורקים פה את הפסולת רדיו-אקטיבית שלהם. בוודאי, איזה שאלה. זה דבר ידוע. הלאה חברים. צפרדי. צפרדי. צפרדי, זה לא יפה, זה לא מנומס. למה את עושה את זה? צפרדי? סקייני? סקייני וצפרדי. ניצחנו! איזה זינוק ניטור של סקייני. קח את המטבח שלו. למה אתה צוחק עליו? לא הבנתי. אוקיי. מה זה... חברים, עכשיו נראה אותך. ישר בעין, חברים. זה ניתוח דחוף בבלינסון. נסה להציל לו את העין. טרול במצוקה, טרול במצוקה. הלאה, מה זה? איזה יום של דייג בנהר אדסון. מה עושה פה? כן? מי בא לאכול את זה? מי בא? לא! מה? מי? לא! הרס לי את החכה, ים נובל! מה יש פה? יש פה את זה? יש לנו פה חכה, יד ראשונה מן הגר. מה זה? איזה החמוד הזה. עכשיו נראה אותך, דאגי. בוא תאכל. לא! הספינה שלי! אלוהים, אני שוקע במצולות. גאד! הלאה, level completed. שלב 11, חברים. לא! גדליה, למה אכלת את כל הדגים? גדליה, באמת. ים נובל. אולי נפיל את הדבר הזה. מה מתחבא פה מאחורי הסלעים? בוא ניתן להם לאכול. איזה פינוקים. אולי הם יגדלו ויתקפו את גדליה. הלאה, גדליה, עכשיו נראה. הוא בלע אותם, חברים. הוא בלע אותם. טוב. בואו ניתן להם הרבה לאכול. עוד קצת, אולי הם יגדלו בסוף, יהיו נינג'ות. בואו נראה. אתם חייבים להביס... את זה לא ראיתי חברים. זה אוכל מלא. זה אוכל של שיפו מבורמזיה, זה מתכון סודי חברים. שימו לב, מדובר בסטרואידים. בואו נראה אותך עכשיו, גדליה. טוב מאוד חברים, איזה איומים, איזה איומים. הלאה. לא, אתה מהיר אותי, ים נובל. איזה דובי חמוד. בוא'נה, איזה רשע טרול הזה, אה? איזה נבזי, איזה נבזה. בן, בליעל. לא, אל תתקה טרולי. גרמת לו לפחות, את שלם על זה. תראו אותו, איזה מנובל. אולי כאן ים נובה. מה זה? היי חמוד, מאכנו אותו על הקיר. איזה ניבול. הלאה, מה עכשיו? 13 פלור. 13, אוקיי, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7 לא עובד, נפסלנו, למה אין פה קומה 13? בוא נעלה ל-12 ועוד 1, 12 ועוד 1,
11 ועוד... ועוד 3? מה עושים פה? 8 ועוד 5? לא. רגע, רגע, חברים, תנו לחשוב, תנו לחשוב. למרות שאין פה היגיון, כמובן. פוצצנו את המעלית, חברים. זו הדרך... לא, אלוהים! הפכתי לגוש פחם, העיקר שהצלחתי לנצח. וחברים, סיימנו את המשחק. איזה משחק מרנין. איזה משחק מדליק. חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון. תודה על הלייקים, על הסאבים, על כל הדברים היפים שאתם עושים לערוץ הזה. אני מודה לכם מאוד. תודה רבה, וניפגש לנו בסרטון הבא.